קלאוד, אוקיי. קלאוד, זהו, כן. אוקיי, הכל משודר. טוב, אז אנחנו מתחילים את הפגישה האינטראקטיבית שלנו, של קבוצת הלימוד של לשון וספרות יידיש. היום זה ה-16 במאי, ואני מזכיר את התאריך, כי אני לא בטוח מהו המספר הנכון של הפגישה. נדמה לי שהיום זה הפגישה 174, ואני מקווה שעל פי התאריך אנחנו נדע כאשר ניכנס ליוטיוב שזה אכן פגישה 174. כפי שאמרנו בפעם שעברה, אנחנו ממשיכים היום עם הסיפור של חיים גראדה, זיידס וניקלך, ולפני שאנחנו ניגשים לטקסט בעמוד 17, ושלמה יראה לנו בדיוק איפה, אני רוצה להגיב על מה שבלה אמרה לפני ההקלטה. אם אני זוכר, בלה, את שאלת על הספר של עדינה בראל. כן, איך הוא נקרא? איך הוא נקרא? אם אני זוכר, זה נקרא אונטר די גרינינקה בי מלך, בין העצים הירקרקים, שזה כאילו ציטוט מחיים נחמן ביאליק, ובדוקטורט הזה שהפך לספר, באמת בהדרכתי, היא ניתחה, אם אני עוד זוכר, מאות גיליונות של ספרות ילדים בפולין בין שתי מלחמות העולם, מכל מיני זרמים בחינוך היהודי, כן? בתי ספר ביידיש, בתי ספר בעברית, וזה באמת מתקשר לדוקטורט של בלה. ובלה, אני שואל אותך, האם ידעת על הספר הזה לפני שבאת להרצאה של עדינה? קודם כל את העבודה דוקטורט אני כבר ראיתי עוד כשכתבתי עבודה סמינריונית לתואר השני. אני יודעת שיש ספר, אבל לא ראיתי אותו משום מה. הוא היה אמור לעלות כשאני מקלידה בקטלוג, כשאני מקלידה את השם עדינה בראל, זה אמור לעלות, אבל זה לא עולה. בסיכום, הספר שלה... בלה, בדיוק מה... מי מדבר שם? דניאל. אני שואל, אני מבקש להשתיק, מכיוון שאנחנו באמצע ההקלטה. לא, הוא מדבר איתי, הוא רוצה לשאול משהו. אז רגע, דניאל, אני עכשיו משוחח עם בלה על מה שהעירה קודם. חכה שנגמור ואז תדבר איתה. אז אני מבין ממה שאת אומרת שאין לך הספר של עדינה בראל. אין לי. ולדעתי רצוי שהספר יהיה לך. עכשיו, את הספר הזה הוצאנו במפעל דוב סדן, באוניברסיטה העברית. ואם את תהיי מעוניינת שיהיה לך בספרייה שלך, אז תזמיני אצלי, ויש לי עוד כמה עותקים שנותרו, ואנחנו לא נשלח לך, אלא נצרף אותם לספרים של אברהם גולום, ולביבליוגרפיה של שמרוק, ולאנתולוגיה, ולספר, ללקסיקון של מורי יידיש בפולין בשתי מלחמות העולם. יהיה לך ספרות שלמה של דברים שיכולים לעזור לך בכתיבת הדוקטורט. הספר נקרא בין העצים הירקרקים, והוא מחקר נדמה לי של איזה 600 עמוד, אם אני לא טועה, והייתי המדריך שלה וקראתי אותו כמה פעמים. זהו מחקר חשוב ביותר לגבי בתי ספר בפולין בשתי מלחמות העולם, חלקם בתי ספר ביידיש. טוב, אז קודם כל אני עכשיו שוב מחפשת בקטלוג של הספרייה, גם אונטר דה גרינינקה בי מלך וגם בין העצים הירקרקים,
הספר לא נמצא בספרייה הלאומית, אתה יכול להגיד את זה לעדינה, היא צריכה לדאוג שזה יהיה בספרייה. אני מניח שהיא דאגה, אולי זה נרשם בצורה אחרת. אני אצרף את זה, תרשמי לך. אני רושמת. ברשימה שתקבלי מאיתנו כאשר תבואי להר הצופים, אברהם גולום, שמרוק, פרסומים יהודים בברית המועצות, הלקסיקון של מורים בפולין בשתי מלחמות העולם, והספר של הדוקטורט של עדינה בראל. אוקיי, רשמתי לפני. שיהיה לך בפתק שלא נשכח, כן, אני אנסה לזכור, לבקש מחר, אני עובד עם גליה, נדמה לי שיש לנו בהר הצופים איזה עותק או שניים שנשארו מהדוקטורט. אוקיי, אני אדבר איתך אחרי השיעור בטלפון, כי מחר אני גם בהר הצופים, אבל זה לא לקבוצה, כן. מחר בהר הצופים, אוקיי, נדבר אחר כך. אוקיי. טלפון. אוקיי. אז אנחנו ניגשים עכשיו, האם כולכם רואים זיידה סונניק לך במחשב? שלמה העלה את עמוד 17, כן? כולם רואים את זה? כן. דניאל, אתה רואה? כן, כן. אתה רצית לשאול משהו את לא, בלה? רק מה הדוקטורט של בלה, אני רציתי רק לדעת בשני מילים מה הדוקטורט שלך. אני הולכת לכתוב אני מקווה שאני הולכת לכתוב, על בתי ספר ביידיש במזרח אירופה בין שתי מלחמות העולם. כן, אז זהו הדוקטורט, ועכשיו אנחנו הולכים לעמוד 17, שלמה, תתחיל במקום שגמרנו הפעם שעברה, והמשפט הבא. מנגפינט הסידר רגע, השאלה אם כולם רואים את המקום. תצביע באצבע שכולם יראו. אני צבעתי את המקום בכחול. אתם רואים? כן, כן, רואים. רואים. אוקיי, אז תתחיל בבקשה. מנגפינט הסידור mit große Oisios. Auf zu lernen mit Itziklen Aleph-Beis. מוצאים סידור עם אותיות גדולות כדי ללמוד מאיציקלן א' ב'. איציקלן זה כנראה הילד. לא כנראה, זהו הילד. זה הילד. עכשיו, המשפט הזה שאתה קראת כרגע, זה בדיוק מה שבלה אמרה בפעם שעברה, סוף סוף מתחילה העלילה. אחרי שאיציקלן נכנס עם הידיים מאחורי הגב, כדי להתחמם בתנור של בית המדרש, ואחרי שהזקנים שאלו אותו כל מיני שאלות, מי הוא, כן, מי הוא אבא שלו, וכל מיני שאלות, והוא התחיל לצחוק ואמר להם שהוא לא יודע להתפלל, ואיננו לובש ציצית, ובזה גרדה נותן את המעבר במדרון החלקלק, מתחילה העלילה או ממשיכה העלילה בסיפור, והזקנים ברגע שנודע להם שהילד הזה לומד בבית ספר איפה מלמדים ביידיש ולא לומד יותר בישיבה, אז הם מרגישים חובה להחזיר אותו למוטב, והם מוצאים סידור עם אותיות גדולות כדי ללמד אותם לקרוא בסידור. ופה גרדה נכנס לעלילה, ואנחנו עכשיו מסתכלים על מה שקורה כאשר סבים מנסים ללמד את הנכדים לקרוא בסידור. בבקשה שלמה, המשך. הפרקרטה ולט, טראכטן דיסקנים, עולם הפוך, חושבים הזקנים. למה הם חושבים שזה עולם הפוך? מה ההשערה שלך?
שהם צריכים ללמד ילד א' ב', כשהדברים היו צריכים להיות באופן אוטומטי, שהוא לומד אותם בבית הספר. יפה, תמשיך. בעת sei Sennen gegangen in Cheder, hat ein Melamed gelernt mit 10 Ingelach. בעת sei Sennen gegangen, בשעה שהם היו הולכים עם חדר לחדר. לזקנים. בשעה שהזקנים. ein מלמד, היה מלמד אחד מלמד, gelernt, mit 10 Ingelach, מלמד 10 פעוטות, ילדים. כן. Jetzt steht am Minyan Berdike Iden Arom in Jiddisch Ingele. ארום אין יידיש אינגלה. Jetzt steht am Minyan Berdike Iden Arom in ein יידיש אינגלה. עכשיו עומד מניין של יהודים מזוקנים סביב ילד יהודי אחד. זהו העולם ההפוך. קודם הרבי היה מלמד 10 ילדים קטנים בחדר, עכשיו זה נורא מעניין איך שגראדה מראה את הטרגדיה בעיני הזקנים. עכשיו 10 יהודים, מניין יהודים מזוקנים זקנים, עומדים מסביב לילד אחד. גראדה עושה פה תנועה, הייתי אומר, אפילו ציורית. בחדר למדו 10 ילדים עם רבי אחד, בפולין בשתי מלחמות העולם, בשנות ה-20 או ה-30, ילד אחד עומדים מסביב 10 זקנים, לא בחדר, אלא בבית המדרש. והילד הזה לא יודע להתפלל, ולא לובש ציצית, עולם הפוך. בלה, אולי תמשיך. נזש. אוקיי. הוא נזש. לא, רגע, ביקשתי מבלה להמשיך. כן, אני רק מראה לה איפה אנחנו, הנה, אני כן, אני רואה, שלום, אני יודעת. Und Asch, 10 Seides beten sich bei ihm, Zog Itzekel, Zog. וככה, 10... המילה אש ביידיש, הייתי מתרגם אותה, ועד כדי כך, כן? 10 יהודים מתחננים מאיציקל, כן? מתחננים לאיציקל, תגיד איציקל, תגיד, זוג איציקל, זוג. כן. Zu die Sonne Israel. A Bocherl von 7 Nacht jährlich ist kein Wasser kriegt durch a Seitel Ivri. אבוי ככה, כאילו, שככה יסבלו שונאי ישראל. כן. הבוכרל von 7 Nacht jährlich, בחור של ילד בן 7-8 שנים, is kein Wasser kriegt durch a Seitel Ivri, שהוא בקושי זוחל דרך דף בעברית. נכון, עכשיו העולם ההפוך הזה, אני יכול להבין אותו כל כך טוב מתוך הביוגרפיה שלי. הרי אני זוכר, קודם כל אנחנו למדים בסיפור שאיציק הוא לא בן 10 אלא בן 7-8. זאת אומרת, ממש בתקופת החדר, אבל הוא כבר לא הולך לחדר, או אפילו קצת יותר שנה אחרי החדר, אלא שהוא הולך לבית ספר שמלמדים שם יידיש, ושם לא מלמדים להתפלל, והוא לא לובש ציצית. ואומרים הזקנים, שבקושי בגיל 7-8, כשהוא כבר צריך להיות רהוט בקריאה בסידור, בקושי, איך את אומרת, זוחל
קריך והולך דרוכזייק לאט, לעברי. כן, דף אחד של עברי. עברי זה לא עברית אלא עברי, זאת אומרת לדעת לקרוא בסידור את התפילה בעברית. עכשיו, למה אני אומר שאני יודע ומבין מה שגראדה כותב מתוך הביוגרפיה שלי? אני לא יודע איך שלמה, כשהוא היה בן 7-8, עוד מעט נשאל אותו. שלמה, כשהיית בן 7-8, איפה למדת? אני למדתי בבית ספר של המזרחי. לא בחדר. אז בגיל 7 ידעת כבר לקרוא? כן. מה קראתם? אני לא זוכר בדיוק מה קראנו, אבל למדנו לקרוא בכיתה א', בכיתה ב' כבר קראנו. כן, אבל אתה לא זוכר אם קראתם בסידור או קראתם טקסט אחר? לא, קראנו טקסטים, מקראות גדולות, כל מיני ספרי קריאה כאלה של ילדים. אוקיי. אני כנראה קיבלתי חינוך עוד יותר חרדי ממך, מכיוון שאותי שלחו, תראו איזה פרדוקס, זה רק בארגנטינה יכול לקרות ורק במשפחה שלי. בגיל 5 שלחו אותי לגן של הבונדיסטים, גן של י' פרץ, ששם רק דיברו ביידיש. אבל בגיל 6 שלחו אותי לחדר המסורתי המתוקן, איפה שהיה לי רבא שהיה מכה עם סרגל על קצות האצבעות, אם לא התנהגת כמו שהוא רצה, ובחדר הזה אני למדתי לקרוא בסידור, ולמדתי לכתוב, כמו שפעם סיפרתי לכם, בגיל 6, את האלף בית, במחברות מיוחדות, שהשורות שלהם היו לא שורות כמו היום במחברות של סנטימטר גודל, אלא כל שורה הייתה כמה מילימטרים, שבתוכן היינו צריכים כל פעם לכתוב עמוד שלם של אות א', של אות ב', בגיל 6. עכשיו, גראדה כאן, כן, עולה על השינוי הגדול, שבבית המדרש מגיע ילד להתחמם, ילד בן 7-8, שכבר לא יודע להתפלל וכבר לא יודע לקרוא עברי, לא יודע לקרוא בסידור. והזקנים, באופן כמעט אוטומטי, מניין של זקנים, טורחים מסביב לילד אחד יהודי, ללמד אותו לקרוא בסידור. עכשיו מעניין איך גראדה קורא הלאה את ההמשך. הקטסטרופה כבר קרה, יש כבר בתי ספר שהם לא ישיבה והם לא חדר, אלא בתי ספר ביידיש, וילדים כבר לא יגיעו לבית המדרש, זה האיציק לזה, בגלל שקר לו בחורף, כן? מגיע במקרה להתחמם, אבל מבחינה היסטורית יש כבר זרמים של חינוך שונים, ואין חזרה מהמגמה הזאת. אני סקרן, אני לא זוכר מה גראדה כותב הלאה. בלה, בבקשה. איבר הפרקן קריכט מסתמד דר תכשיט בסר. איבר הפרקן, ווסס פרקן? פרקן זוהי גדר של גן או של בית. אוקיי. גראדה כותב פה באירוניה מרה, ומה הוא אומר?
מעל לגדר קריכט דר תכשיט. בסר. יותר טוב מאשר שהוא לא, קריכט. לא תרגמת מה זה קריכט. קריכט זה זוחל או מטפס. זה גם זוחל וגם מטפס. מי? דר תכשיט, איצקל. זאת אומרת, לא קוראים לו יידיש טינגלה, לא קוראים לו איציקל, כבר מכנים אותו במידה דרוגטיבית, מידה שלילית, כן? אז זוכל התכשיט הזה, כן, כבר רואים בו ילד שאיננו שייך לעולם של לימוד התורה. אז הם אומרים, למה זה עולם הפוך? כי מעל לגדר, התכשיט הזה זוכל טוב יותר מאשר לאורך דף אחד של עברי, של קריאה בסידור. הלאה. שאלה קטנה? כן. מה בדיוק התקופה שברדי מתאר, מה שהוא מתאר? התקופה המתוארת זה פולין בין שתי מלחמות העולם, שנות ה-20 ושנות ה-30 הראשונות. ממש התקופה כאשר בווילנה, כן, אנחנו רואים שלל של מגמות תרבותיות בקרב היהודים, יש שם ישיבות ויש שם חינוך יהודי חילוני ויש שם כל מיני זרמים, וגרדה מביט על התהליכים האלה, תהליך החילון שלעומת המאה ה-19 והתחלת המאה ה-20, אלה תהליכים של שינוי מאוד בולט לעומת וילנה המסורתית של המאה ה-19. מתוארת כאן וילנה בשתי מלחמות העולם. במערב אירופה עדיין לא היה את המהפכה הזאת. מה אתה אומר? אני לא הבנתי. אני אומר שבמערב אירופה עדיין לא היה את המהפכה הזאת. אני לא מדבר על העולם היהודי, אלא בכלל. איזה מהפכה, דניאל? רגע, אני מבין מה שאתה אומר, שמה שקורה בווילנה לא היה במערב אירופה? זה מה שאתה טוען? אני מתכוון שהדור, היה סוג של מהפכה של הדור הצעיר לעומת הדור הקודם. זה מבחינתי, אני נותן שאני טועה, זה הגיע יותר מאוחר לא, אני חושב שאתה טועה. אנחנו מדברים כאן על חיים גרדה הסופר, שהוא בספרות יידיש כמו סיסמוגרף, מבחין בתהליכים תרבותיים של חילון, הרבה יותר מוקדם ממה שאנחנו היינו חושבים. כאשר אנחנו כיום עושים רומנטיזציה מווילנה היהודית, אנחנו שוכחים שמגמות של חילון, כמו שגרדה מתאר, כבר היו קיימות בשנות ה-20 ובשנות ה-30 ואפילו בראשית המאה, אבל אף אחד לא כתב על זה. במערב אירופה זה סיפור אחר, וזה לא תהליך שהגיע מאוחר יותר, אלא הוא היה עוד קודם, ועל זה כותב פרנץ רוזנצוויג, אבל לא ניכנס לזה. הוא כותב על זה כבר בימי מלחמת העולם הראשונה. מה שעושה גרדה כאן, זהו מסמך היסטורי של אדם שחי בווילנה בין שתי מלחמות העולם, גם בימי מלחמת העולם הראשונה, גם בשנות ה-20, גם בשנות ה-30, והוא מעיד עדות מהימנה היסטורית על חילון בווילנה, אולי בניגוד למה שהאידיאליזציה בימינו עושה. בלה, תמשיך. אנה הגיעה.
שלום, אנה. שלום פרופסור, שלום. אנחנו שמחים שאת הגעת עכשיו, אנחנו קוראים עכשיו בעמוד 17 של זיידס ואיניקלח, שלמה צבע בכחול את המקום כדי שתוכלי להתמצא מהר, עמוד 17, כן? בלה, אולי תגידי איך מתחיל המשפט שאת עומדת לקרוא. אני רואה, כן, אני רואה. ברינזיך. ברינזיך. אוקיי, בבקשה בלה. ברינזיך noch als von Bichl auf Jiddisch lehnt wie Wasser. תרגום. ברינזיך הוא מתגאה. בלה, התרגום מצוין, אני רוצה שעם התרגום גם תפרשי לנו על מי מדברים. כן. זה הילד, איציקל, דר תכשיט. כן, התכשיט שנמצא, בשביל אנה, התכשיט שנמצא בבית המדרש, וכאשר הזקנים ראו שהוא כבר לא יודע לקרוא בסידור, והוא לא מתפלל, לא יודע להתפלל, הם 10 יהודים זקנים מנסים ללמד אותו לקרוא דף של עברי, של הסידור. ואז אומר איציקל, ברינזיך, איך אמרת? ברינזיך noch, als von Bichl auf Jiddisch lehnt wie Wasser. תרגום. הוא איציקל מתגאה עוד, שמספר ביידיש הוא קורא כמו מים. כן, wie Wasser, זאת אומרת כמים זורמים. זאת אומרת שהוא לא זוכר בסידור, כי ביידיש הוא יודע לקרוא כמו מים זורמים. גרדה פה מכה ללא רחם על שיטת הלימוד בבית הספר ביידיש בווילנה, לעומת מה שקורה עם ילד יהודי בחדר ובישיבה. גרדה בצורה לדעתי גאונית, שם את האצבע על התהום שנפתחת בין ילד בן 7-8 איציקל, כשהוא במקום ללמוד לימודים מסורתיים, אפילו כמו שאני למדתי, בגיל 6 בחדר, שולחים את איציקל בווילנה לבית ספר שמלמדים שם יידיש, בוודאי שלא מלמדים אותו לקרוא בסידור, אבל הוא כן יודע לקרוא ביידיש. נו, אז מה? אבל פה הנתק, אומר גרדה בלי להגיד, הנתק בין ילד קטן, בין 7-8, שכבר לא יהיה מתפלל כשיהיה גדול, שכבר לא לובש ציצית עכשיו שהוא בן 7-8, שכבר יתרחק מהחיים המסורתיים היהודים, וכל זה מכיוון שההורים, הבנים של הזקנים האלה, כבר הם התרחקו ולא חשבו שחשוב לשלוח את הילד לחדר או לבית מדרש או לישיבה. אנחנו רואים כאן את כל המדרון החלקלק מבחינתו של חיים גרדה. אל תשכחו שגרדה עצמו כן היה בן תורה וכן למד בישיבה, אבל הוא כאובסרבטור של המציאות בפולין, בווילנה, בין שתי מלחמות העולם, הוא רואה בעיניים של היסטוריון איזה הבדל בין מה שהוא למד לבין מה שבחברה היהודית החילונית לומדים בבתי ספר ביידיש. בבקשה, בלה. אוקיי. Oberzogen Moideani und machen eine Broche kennernit. אבל להגיד מודה אני בברכה שיהודי מברך בבוקר, מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שהחזרת בי את נשמתי, אתה רואה אפילו, אני אומרת את זה בעל פה, אני לא קוראת את זה. מאיפה את יודעת את זה בעל פה?
אמא שלי ניסתה ללמד אותי, אז אני יודעת את זה בעל פה, אבל זה לא... רגע. האם אמא שלך הייתה יותר קרובה למסורת מאבא שלך? תשמע, נורא מבולבל מה שהיה אצלי בבית עם המסורת. אבל זה לא פשוט, בלה. זה שאמא ניסתה ללמד אותך, כמו שקצטניק מספר שהוא ניסה ללמד את הילדים שלי, שלא, כמו שאני זוכר, מודה אני לפניך מלך וקיים שקיימת בנשמתי בחמלה רבה אמונתך, זה היה הדבר הראשון שלימדו אותי, כנראה הסבא שלי, כן? זה היה דבר שכל יהודי, אפילו בשנות ה-40 כשאני נולדתי, כן? עדיין היה must בתרבות היהודית, ואני רואה שגם בבית שלך, אמא שלך, אנחנו לא יודעים מתוך איזה דחף או מתוך איזה מוטיבציה, ודאי יהודית, כן? כמו קצטניק, כמוני, ניסתה ללמד אותך את מוידה אני. וזה רק מעיד עד כמה היה מושרש בתוך התרבות היהודית להודות בבוקר שאדם קם והוחזרה לו נשמתו והוא מודה לאלוהים. מה שחשוב כאן זה לא רק התודה, אלא העניין שהתודה היא לאלוהים. יש כאן מין תפילה ראשונית עוד לפני שאתה נוטל ידיים, שאחר כך אתה צריך ליטול ידיים. כל המערך המסורתי הזה, גרדה מצביע עליו, הוא ודאי היה חלק ממנו, אבל הוא רואה סביבו שהדברים הם אחרים. ולכן חשוב הסיפור הזה מאוד, כי יש לו ערך היסטורי שלא יסולא בפז לדעתי, מכיוון שבספרות יידיש אין לנו, המודרנית, עד כמה שאני יודע, אין לנו תיאור של התהליך החילון, כאשר מצביעים על הנקודה המדויקת והזמן המדויק, איך ומתי זה קורה. וגרדה עובד על זה קשה, הוא נותן כל מיני אספקטים עם האיציקל הזה ועם מה שקורה. נא לסגור את הרעש הזה. אפשר לסגור? בלה, תמשיכי עוד קצת. אוקיי. אז אוברזוגן מוידה אני ונמחן הברוכה קנרני. כאילו להגיד מודה אני ולעשות ברכה, הוא לא יודע. רבותיי, זוהי אמירה מאוד חמורה של גרדה. הוא לא יכול. רגע, אני בשנות ה-40 של המאה שעברה ידעתי. אומר גרדה, איציקל בן ה-7-8 בפולין, לפני המלחמה השנייה. בגיל 7-8, בשנות ה-20 וה-30 כבר לא יודע. גרדה פה אומר דבר חמור ביותר. אני לא חושב שהוא ממציא. הוא אומר שהיו ילדים בפולין, בשנות ה-20 וה-30 שכבר לא ידעו. זאת אומרת שתהליך החילון העמיק כבר מקודם, ובשנות ה-20 וה-30 יש לנו כבר חטיבה שלמה בעם היהודי שהחילוניזציה פושה בו ואוכלת בכל פה. אני מדבר מבחינתו של גרד. בבקשה. Men lehrt mit ihm in der jüdischen Schule singen liedlich. Wo denn פסוקי... לא, עד פה. תתרגמי את המשפט הזה. אוקיי. Man lernt mit ihm, מלמדים אותו או לומדים יחד איתו in der jüdischen Schule, בבית הספר ביידיש, singen liedlich, לשיר שירים. אוקיי. גרדה פה יורה בביקורת קטלנית על בתי הספר ביידיש ללא רחם, בלי רחמים. מכיוון שמה, כי הוא אומר ככה,
בבית המדרש הזקנים רוצים ללמד אותו לקרוא בסידור. מה מלמדים אותו בבית הספר ביידיש? הדבר הראשון שגרדה אומר, מוידעני הוא לא יודע, לקרוא עברי הוא לא יודע, להתפלל הוא לא יודע, ציצית הוא לא לובש. כל הדברים האלה הם סינדרום או סימפטומים של סינדרום שלם של חילון דוהר. מה מלמדים אותו בבית הספר ביידיש? תשמעו, זה לדעתי זה ארסי, רעיל ביותר מה שגרדה עושה. הדבר הראשון שמלמדים אותו, הוא לא אומר זינגל לידר, הוא אומר זינגל לידלך, לשיר שירים, המילה לידלך בהקטנה זוהי דרוגציה ושלילי, מלמדים אותו לשיר שירים של מה בכך. אם אני הייתי בלה, כשאכתוב על הדוקטורט שלה, הייתי מתלבש על הסיפור הזה, ומראה עד כמה שגרדה מביא כאן ביקורת קטלנית. רשמתי לי, בעודנו מדברים, רשמתי לי הערה, יחיאל. מה רשמת? רשמתי ביקורת של גרדה על הוראה בבית ספר ביידיש, וילדים לא יודעים לקרוא בסידור, אבל ככה בקצרה, אני... כן, אבל הייתי מוסיף את המילה ביקורת קטלנית. למה אני אומר ביקורת... זה עוד נראה, כן. לא, בסדר, אבל למה אני אומר ביקורת קטלנית? תשימו לב, מי כותב את הדבר הזה, כן? הרי דיקלויז ודיגס, זהו שם הספר שבתוכו ישנו הסיפור. בלה, מתי יצא הספר הזה? אני רוצה לדייק. את יכולה להסתכל בגוגל? נדמה לי בשנות רגע אחד, אני אחפש. או 70. חשוב לי לדעת את התאריך שהופיע מהדורה הראשונה, בגלל שאני רוצה להגיד משהו על זה. עוד רגע. מתי הוא כתב את זה? לא, מתי הוא פרסם, מתי הוא כתב אנחנו לא יכולים עכשיו לראות. אני יודע שבשנות ה-80 אני לא טועה, אלמנתו או אשתו ניסתה לתרגם את זה עם מישהי לאנגלית, בשם Rabbis and Wives, אבל הספר הופיע לפני. עוד רגע, אני אסתכלת באתר של הספרייה הלאומית. כן, שם בתוך הספרים שלו. כן, אני תכף אסתכל. עוד רגע. כתוב 1974. בדיוק. כן. מה כתוב? תגידי לי את כל הביוגרפיה, את כל הפרטים. לא, זה פשוט פרטים על הספר, לא, אין כאן... אז פרטים על הספר, תגידי מה כתוב. אני אומרת, כתוב, דקלויזון דיגס דר ציילוגן, אין עוד פרטים, זה רק פרטים כלליים מאוד. המוציא לאור הוא ברידר שולג'ינגר בניו יורק. כן. אז זהו, ברידר שולג'ינגר, אלה המו"לים הראשונים שלו. אז הספר יצא ב-74. בשנות ה-80 ניסתה אלמנתו, ויחד עם מתרגמת, והם תרגמו את זה לאנגלית. אני זוכר שבמכתבים שהיא שלחה לי, רצו לעשות סרט בהוליווד של הספר. ואני, אם אני זוכר, הם לא כל כך היו מוכנים, מכיוון שהם פחדו, כן, האלמנה וגרדה, לפני שהיא הייתה אלמנה, הם פחדו שלא יבינו, שיקחו את הסיפורים האלה כסנסציה. עכשיו, למה ביקשתי לדעת מתי פורסם הספר לראשונה? ב-1974, גרדה, אני לא זוכר, ואני לא יודע אם הוא פורסם קודם בעיתונות. אני חושב שלא, אבל אני לא בטוח.
אבל כאשר גראדה מפרסם ב-1974 סיפור זיידס ואניקלח בתוך הספר דיקלויזן דיגס, הוא למעשה מרשה לעצמו, אז ב-74 הוא כבר מזמן סופר ידוע ביידיש, הוא מרשה לעצמו לפרסם סיפור זיידס ואניקלח, שבו יש ביקורת קטלנית על תהליך החילון בווילנה בשנות ה-20 וה-30. והוא מרשה לעצמו לא מפני שהוא בעד או נגד החילוניות. הרי הוא בעצמו נעשה יותר חילוני מיהודי מסורתי אחרי מלחמת העולם השנייה ואפילו בשנות ה-30 במאה שעברה. אבל הוא מרשה לעצמו לכתוב ככה על תהליך החילון, בגלל האחריות שיש לחיים גראדה לתיאור תהליכים היסטוריים שהוא חי אותם. אין כאן שאלה אם הוא בעד או בנגד. יש כאן אומן שרואה מה שקורה בתקופתו, הוא מתאר זאת, ועל כן, הערך ההיסטורי גבוה ביותר, יותר אפילו מאשר מה שההיסטוריונים מסוגלים לכתוב על תהליך החילוניות בעם ישראל בשתי מלחמות העולם. בדבר כזה היסטוריונים לא כל כך מבינים לדעתי, מכיוון שהם לא מוכנים להסתכל על ספרות יידיש הכתובה בסופרים גדולים כמקור היסטורי מהימן. הרי כבר סיפרתי לכם פעם שכאשר נכתב דוקטורט על זגלנדיה ב3 כרכים, לא רצו, הייתה שופטת אחת שרצתה לפסול את הדוקטורט הזה, בגלל שהוא השתמש בספרו של קצטניק על זגלנדיה, ועל מה שקרה בשואה, על פי הספר של קצטניק סלמן. בסוף הוא קיבל את הדוקטורט, אבל אני כשכתבתי על התופעה הזאת אצל ההיסטוריונית הזאת, אני עמדתי על הנקודה הזאת, שיש ספרים של סופרים גדולים, שיש להם ערך היסטורי גדול, אבל ההיסטוריונים לא מבינים את זה, מכיוון שהם סגורים בדלת האמות של הטכניקה, המתודולוגיה ההיסטורית שלהם, והם לא מבינים שאם יש להם תיאור אמין של סופר שלא כותב בעד או נגד איזו תופעה בגלל שהוא בעד או נגד, אלא בגלל שהוא חי אותה, זהו מקור היסטורי שצריך להתחשב בו, ולפעמים הכושר של הסופרים לתאר תהליכים הרבה יותר גבוה מאשר הכושר של היסטוריונים, או שלא היו אז, או שמשתמשים בכלים שהם מוגבלים, כי הם מוגבלים לתעודות, ותעודות אינם ספרות, וספרות היא הרבה יותר אקספרסיבית, וחודרת לשלבים עמוקים של התודעה. האם מישהו רוצה להגיד משהו על זה? או לשאול שאלה, ואם לא אנחנו ממשיכים. בכלל הפונקציה של היסטוריה, זה לא לתת כל המשמעות הזה. בדרך כלל היסטוריה נותן תאריכים, אירועים וזהו. דניאל, תדבר אלינו כמורה. אתה אומר משפט ואתה גמרת. אני מנסה להבין ומבין אולי מה שאתה אומר, אבל תפתח את זה שנבין מה אתה רוצה להגיד. האם אתה מסכים או לא מסכים למה שאמרתי? בוודאי אני מסכים, אבל אני אומר אז תסביר למה אתה מסכים.
תהיה יותר פרופסור, יותר מסביר, יותר מורה, תפתח את היכולת הרטורית שלך. אני אומר שזה לא התפקיד ולא הפונקציה של היסטוריון, לתאר את המציאות עם המשמעות, אלא רק אירועים, תאריכים. יופי. אני מאוד מאוד אוהב את הצורה שאתה מסביר את הבעיה עם ההיסטוריונים, אבל אל תשכחו דבר אחד, היסטוריונים מתכוונים להרבה יותר מזה. היסטוריונים יש להם פרטנזיה, כן? יש להם החוצפה, על סמך זה שהם מדברים על מה שקרה בעבר, גם להיכנס למה שאנשים חושבים, אבל בלי התיעוד הספרותי. וזוהי הבעיה. מישהו רצה, אנה, אמרת משהו? לא, זה פרטנזיה, אנחנו מדברים פרטנזיה, זה לא חוצפה, אבל זה פרטנזיה, יש אנשים כל זמן יש לה פרטנזיה להרבה דברים. מה הפרטנזיה של ההיסטוריונים לדעתך? לא, זה אני מפה, אני מפולין, אני יודע מה חיה בווילנו, I'm agree with Chaim Grade. את מה? לא הבנתי. אני מה? אני, דיבר, הוא כתב I am agree with Chaim Grade. He wrote the true. אוקיי, בסדר. אז אם אני מתרגם מה שאת אומרת, את מסכימה עם מה שאני מנסה להגיד, שחיים גרדה, ואני אגיד את זה עכשיו בצורה חריפה, כותב מדם ליבו. הוא מרגיש את מה שהוא כותב, הוא כמישהו שלמד בישיבה, מרגיש את ההבדל הגדול של החינוך החילוני. הוא לא בעד והוא לא בנגד, אבל הוא מתאר אותו, ועד כמה שהוא שונה ממה שהוא למד, ומהמקומות שבהם הוא למד. שלמה, מה אתה אומר על זה? אני אומר שהתיאור, כפי שאתה אמרת עכשיו, הוא תיאור של היסטוריון, לא של סופר. כשהוא נכנס, מדבר כסופר, זה משהו אחר. היסטוריונים מתארים מציאות. אלמלא ההיסטוריונים לא היינו יודעים מה קרה. עכשיו, הסופרים מוסיפים לזה עוד נופך שהוא חשוב מאוד, אבל מי שמלמד אותנו על העובדות הם ההיסטוריונים. אני קורא עכשיו ספר בין 3 כרכים שנקרא... רגע, לפני שאתה ממשיך, שלמה, למה שאמרת עכשיו אני חייב להגיד, לפני שתדבר על הספר. אתה אומר שהיסטוריונים מתארים לנו עובדות, ופה הבעיה. מה זאת עובדה היסטורית? נכתב ספר מאוד מעניין על שם המחבר, זה, אני שכחתי את השם הפרטי, שם המחבר הוא היסטוריוגרף מאוד חשוב, קאר, C-A-R נדמה לי, הוא כתב ספר מה זאת עובדה היסטורית, ואני שואל אתכם ואני רוצה שניכנס לדון על זה. עובדה היסטורית זה לא רק מתי ירד גשם ב-26 באפריל 2017. עובדה היסטורית זה לא רק איזה מלך עלה לכיסא ואיזה דיפלומט הפך לחבר הסיים הפולני ב-1930. עובדה היסטורית זה הרבה יותר מזה. ואני מבקש מכם, הבה ננסה לעשות תרגיל. בלה, זה לא בחינם, זה דיון. איך היית מגדירה מה זאת עובדה היסטורית? אני יודע שתפסתי אותך לא מוכנה, אבל גם אני לא מוכן. אבל בואי ננסה.
מה זאת לדעתך עובדה היסטורית? באמת קשה לענות על זה על רגל אחת מהמותן, אבל זה סוג של תיעוד. עכשיו, מאיפה התיעוד מגיע? זאת הנקודה החשובה. כי מי שמתעד, איך אומרים, המנצחים, ההיסטוריה נכתבת על ידי המנצחים, יש לזה ביטוי כזה. מי שאסף את התיעוד, הוא לא חסר פניות, הוא לא חסר הטיה, ולו העובדה הקלה ביותר של חילופי שלטון, או חבר כנסת כזה או אחר התפטר מהקואליציה, כן, זה הכל עובדות, אבל באיזה הקשר הן מובאות, באיזה סגנון, כמה הצלבות, כמה, אם יש איזה דיון בנכונות של איזה עובדה היסטורית, כמה הצלבות של אינפורמציה יש לנו ממקורות שונים, זה מה שיש לי להגיד. יש לי עוד משהו להגיד לך, יחיאל, שאנחנו ככה, כל משפט שאנחנו קוראים אצל גראדה עכשיו, אתה שוב ושוב מדבר על ביקורת, ועל ביקורת קטלנית וזה, ואז אתה אומר משהו שאני שואלת את עצמי אם זה לא סותר, שהוא לא בעד והוא לא בנגד, אבל ביקורת זה ועוד איך בנגד. יפה. כאילו, ועוד שמוסיפים לזה ביקורת קטלנית, אז יפה. אי אפשר לטעות. בלה, אני עונה קודם על הדבר השני, ואחר כך על הדבר הראשון. ואמרת עכשיו שני דברים מאוד חשובים. לגבי שאני סותר את עצמי, אני רוצה להסביר שאני לא התכוונתי שהוא עושה את הביקורת. אני אומר שכשאנחנו קוראים, כשאני קורא, כן? אני רואה כאן בספרות יידיש ביקורת קשה מתוך חיים גראדה. התכוונתי להגיד לא מפני שהוא מבקר, אם כי יכול להיות שבפנימיותו, כן, הוא מצטער על התהליך של החילון, אבל הוא בעצמו הרי עבר תהליך אם לא של חילון, של התרחקות מהחיים המסורתיים ומקיום מצוות ומהצורה איך שהוא היה חי בעבר. אני רוצה להגיד, את צודקת שאת מצביעה כאילו אני סותר את עצמי, אבל אני לא חושב שאני סותר. אני אומר, הוא כותב בצורה האובייקטיבית ביותר מה שהוא חי ורואה, אבל מה שהוא מרגיש, אולי שם הביקורת היא אולי בהרגשה שלו, אבל לא בתיאור שלו. זאת אומרת, הוא לא כותב את זה כי הוא אומר ככה לעצוב שזה יהיה, הרי הוא בעצמו היה מורה בבית ספר ביידיש. זה אני לא יודע אם אתם יודעים, ועל זה יש מעט מאוד עדויות, אבל זו עובדה היסטורית, כי פעם כשהוא כתב קוריקולום ויטה לעצמו, ביוגרפיה על עצמו, ויש מסמך כזה, כן? כתוב שם שהוא לימד היה מורה בבית ספר ביידיש, ובמקום אחר יש תיאור איך שגראדה במסיבות באותם בית ספר רקד, ועל הקיר הייתה נדמה לי תמונה של אחד הסופרים, סופרי יידיש, כן, שכרגע לא חשוב מה השם שלו. זאת אומרת, הוא בעצמו היה מורה בבתי ספר כאלה. אז קודם כל, תרדי אם את מסכימה מהסתירה, כן? אולי בפנימיותו, כן? זוהי ביקורת, אבל כשהוא כותב את זה... לי יש הרגשה שהוא כן מצטער וכן מבקר שילדים לא יודעים לקרוא דף עברי, והוא כשהוא עבר את תהליך החילון, זה היה אחרי שהוא ידע טוב מאוד לקרוא דף עברי, ואני חושבת
שהוא בעצם מכוון לאיזה רעיון של, קודם כל שידעו מאיפה הם באו. בדיוק. וירצו כשהם בוגרים יותר, יבחרו להם את הדרך שלהם, אבל שידעו מאיפה הם באו. בדיוק. ומה שאת אומרת עכשיו, נמצא בספר שאני מקווה פעם להוציא אותו סוף סוף, בהרצאות שלו בפני קהל, הרצאות ביידיש, אז יש מקום שהוא מדבר על הדור בשנות ה-80 באמריקה של הצעירים, והוא ברוח הזאת של זיידה סונניקלח מדבר בצורה ביקורתית ביותר ובצער רב. עכשיו אני חוזר לדבר הראשון שאמרת, ואמרת דבר שלא חשבתי עליו, אבל הוא פותח פתח לדיון עוד יותר מעמיק במה זאת עובדה היסטורית. את התחלת להגדיר, אמרת, עובדה היסטורית זוהי תעודה. הרי כולנו לא חיינו בפולין בשתי מלחמות העולם ולא בווילנה. כל מה שאנחנו יכולים להגיד על פולין בין שתי מלחמות העולם ועל וילנה, זה בעזרת תעודה היסטורית, תעודה ספרותית, מכתבים, דברים שנכתבו. ואז באה אינטרפרטציה של מי שמפרסם, זה מה שאת אומרת, את התעודה. אם הוא היסטוריון, ודאי שהוא לא חף ממגמות. אם הוא היסטוריון בודהיסט, או אם הוא היסטוריון אמריקאי, אין ספק שהנטיות האישיות, איך משפיעות, איך אנחנו מנטרלים, זו השאלה, את הנטיות האישיות של אלה שיוצרים את התעודות ההיסטוריות, ואז כשאת העלית את ההגדרה, עובדה היסטורית קודם כל זוהי תעודה, הרי שאני יכול להגיד שיצירה ספרותית כמו זיידה סונניקלח של סופר גדול, ואני לא מתבייש להגיד כסופר גדול כגרדה, זוהי עדות מהימנה, בגלל כל מיני דברים שאמרנו קודם. הנטיות הצידה הלא היסטוריות של גרדה, פה הם במינימום, אולי אפילו לא קיימות, מכיוון שהוא כסופר שרוצה לתעד את תקופתו אחרי השואה, שרוצה לשחזר מה היה, זוהי הנטייה ההיסטורית הכי טהורה כשהוא כותב סיפור. כרגע אני לא זוכר אם שלמה דיבר, האם שאלתי אותך שלמה איך אתה מגדיר מה זאת עובדה היסטורית? איך אתה מגדיר? דיברת על זה שקראת 3 כרכים של סופר. כן, אני הפסקתי אותך באמצע. זאת אומרת, זה ספר חדש שיצא של היסטוריון בשם סיימון שמה, כנראה יהודי עיראקי, שהוציא ספר ב3 כרכים שנקרא הסיפור של היהודים. כל כרך מחזיק בערך 800 עמוד, חתיכת ספרים שאם הם נופלים לך על הרגל, אבוי לך. אז עכשיו, הכישרון הוא היכולת לקחת עובדות שהן נקודות, ולחבר אותן לכלל סיפור שמתחבר יחד. זה מה שקרה. עכשיו יכול להיות שיבוא סופר אחר, היסטוריון אחר, ויחבר את הנקודות אחרת, ואז תהיה לנו בעיה של מי צודק. כך קרה למשל לגבי דיר יאסין. הסיפור של היסטוריון מסוים שונה מהסיפור של היסטוריון אחר, אבל שתיהן הן עובדות היסטוריות, אבל עובדות היסטוריות שהן שונות אצל המתבוננים השונים. אוקיי, אני הייתי אומר, שניהם זה לא עובדות היסטוריות, אלא זה 2 מחברים שמנסים
לתאר מאורע שקרה או תקופה. זה שהם כתבו זה לא עובדה היסטורית, זה ניסיון לתאר תקופה כאילו ככה באמת זה קרה. אבל לכן אני בא ואומר, מה שאתה אומר, מיד צריך לשאול. אצל גראדה בזיילס ולניקלח, מתוארת תקופה שמי שכותב עליה בסיפור, חי את התקופה הזאת, חי את המעבר שאותו הוא מתאר, מחיים מסורתיים וחינוך מסורתי לחינוך חילוני, זה לא אותו דבר כמו היסטוריון שלא נמצא באותה תקופה, אותו משורר או סופר עיראקי שמתאר תקופות שהוא לא חי בהן. פה השאלה היא מאוד חריפה. זה לא אותו דבר חיים גראדה, שחי בתקופה, מתאר את התקופה, מכיר את שני חלקי המתרס, גם את החיים המסורתיים וגם את החיים החילוניים. יש פה אצל גראדה תעודה בעלת ערך מובהק של ערך היסטורי, ולכן אם אנחנו מנסים להגדיר מה זאת עובדה היסטורית, אני אנסה לסכם ולהגיד, עובדה היסטורית זוהי הבנה של מי שמתאר תקופה או מאורע או רגשות או אירועים, מישהו שחי את התקופה, מישהו שעל ידי הכישרון הספרותי שלו יכול לתת פה לאותם מאורעות ורגשות שהוא חי אותם, ואם הוא חי אותם משני צידי המתרס בעניין החילון, מה טוב. כל תיאור אחר של היסטוריון או של סופר אחר, שמנסה לתאר את תהליך החילון, אם אותו סופר לא חי בתקופה, ורק מסתמך על תעודות היסטוריות שאחרים כתבו, לדעתי יש להם ערך קטן יותר, לעומת מה שגראדה כותב. עכשיו זה ברור שזה לא מוצאים, הולכים ברחוב לא מוצאים כל פעם סיפורים או סופרים שחיו את תקופת החילון כמו שחיים גראדה חי, וזה מעלה לדעתי עוד יותר את הערך של מה שגראדה כתב בסיפור זיילס ולניקלח. בלה, תמשיכי עוד. תמשיך קצת, שנגמור אולי את הפסקה הזאת לפחות, כן. כן. רגע, בלה, לפני שאת ממשיכה, יש לי הרגשה שאת קצת מבקרת אותי באופן סמוי, שאני לא נותן להתקדם, וכל משפט אני עוצר. אם זה נכון, זה לגיטימי, אבל אם זה לא נכון, אני מתנצל. אבל אם זה נכון, אני רוצה להגיד, שאם אני לא אתעכב על מה שאני למד מחיים גראדה, על הערך ההיסטורי של הסיפור שלו, אז זה חבל. ועל זה אני לא מרגיש שאני מוכן לוותר. אם אמנם את מבקרת... יש, זה קצת נכון, אני מודה שזה קצת נכון, כן. לא, אבל אני מעריכה את מה שאתה אומר, אני... לא, בסדר, אז הגפתי לזה, בואו נמשיך. כן, אוקיי. רגע, איפה אנחנו? כן. סימנתי בכחול. כן, וודן, פסוקי דזימרה ותממיתים. רגע, סליחה, כתוב וודן או וודן? וודן. אני כמו הפוילישר. כן, אוקיי. וודן, פסוק... Come to live with me in Valda. בלה, איך היית מתרגמת וודן? זה מעניין.
מה היית חושב, נו מה? אלא מאי. אלא מה? כן, זה מין ביטוי כזה ששמעתי בבית. אתן לך לקרוא משפט שלם. כן. וודן, פסוקי דזימרה ותמתאים דורט לרנן? אלא מה? פסוקי דזימרה, הכוונה בטח זמירות מהמקורות, מהתנ"ך, מהתורה, מהסידור, ותמתאים דורט לרנן? למה הוא אומר את זה? בניגוד ללידלך, דינדר יידישר שול, זינגן לידלך, כאילו... יפה. זאת אומרת, תראו, אומרים הזקנים דרך גראדה, תראו מה מלמדים אותו. מלמדים אותו לידלך ביידיש, אלא מה? אתם הייתם מצפים שילמדו אותו שם פסוקי דזימרה, שזה זמירות שבת? זה כבר נאמר החלק הראשון של תפילת שחרית. כן, אז זה נאמר בהתרסה קשה על ידי הזקנים באמצעותו של גראדה. תמשיך. Los sich heus, als die Arbeiter, was haben einmal gemacht Revolutions gegen russischen Kaiser und gesungen Lieder in die Gassen, sie haben Yorshim. Was ist Yorshim? Yorshim. תכף נראה. לא זיכויס. כן. יוצא מכך... רגע, אתן לך להמשיך. לא זיכויס, הוא אומר, המסקנה היא, וזוהי מסקנה שלילית. אז בואי נראה. כן. אז die Arbeiter, was haben einmal gemacht Revolutions gegen russischen Kaiser, und gesungen Lieder... לא, עד פה, תתרגמי. אוקיי. אז יוצא מכאן... יוצא מכאן שהעובדים, הפועלים... לא, ארבטר ביידיש זה הפועלים. הוא מתכוון למילה פועלים בעברית. הפועלים זאת אומרת... תנועות הפועלים, כן. בדיוק, כן, הלאה. שהפועלים, was haben einmal gemacht Revolutions gegen russischer Kaiser, אלה שהתמרדו, הפועלים שהתמרדו בעבר נגד הקיסר. לא סתם התמרדו, שעשו מהפכות עשו את המהפכה, שמתכוון כן. למהפכה של 17 ועוד קודם, כן. כן. שעשו את המהפכה נגד הקיסר הרוסי. רבולוציאס. מהפכת 1905, כן, ב-1917, הוא מתכוון במפורש לדברים האלה. כן. ונגזונגן לידר אין די גסן, ושרו שירים ברחובות. מעניין, כאן הוא לא אומר לידלך, הוא לא, זאת אומרת, הוא לא מזלזל בשירים המהפכניים, כן. זה הובן יורשים. יש להם יורשים. זה לא סתם יש להם יורשים, יש להם כן יורשים. זאת אומרת, לאותם פועלים, כאילו בעצם אומר אם אני מבינה נכון, שהבתי ספר ליידיש האלה, הם בעצם... בעלי תודעה חברתית. כן, הסוציאליזם. ופה זה נאמר דווקא בחיוב, לא בהתרסה. כן. לכן הוא לא אמר לידלך, ופה הוא, תראו, גראדה, ששם בפי הזקנים את המילים האלה, או את המחשבות האלה, גראדה הוא לא נגד המהפכות נגד קיסרים, הוא בעצמו בתוכו, כן, רואה שהמציאות היא לא חד משמעית, כן. Der Lehrer hat sie geführt in Feld spazieren und gewiesen Blumen, sagt er. Der Lehrer, המורה. איזה מורה? מורה של איציק, בבית ספר ליידיש. נכון, בבית הספר ליידיש, כן. hat sie geführt in Feld spazieren, לקח אותם לטייל בשדה, und gewiesen Blumen, והראה להם פרחים, sagt ככה הוא אומר. אני רוצה להוסיף כאן שאחד מהדברים החשובים של בתי הספר ביידיש האלה, היה באמת חינוך לטבע ולמדעים,
בדיוק, ופה זה נאמר, כן. פה זה נאמר באופן חיובי, אני חושב. בואי נראה. כן, זוקטר, כן, זאת אומרת, זוקטר זה איציק, אומר כן. להם, כן? אוקיי. Dacht sich a klugingele und rät wie ein Narr. dacht sich, נדמה, a klugingele, ילד פיקח, ונראת wie ein Narr, ומדבר כמו טיפש. למה? הרי פה המחשבות של הזקנים. אז בוא, המשפט הבא מסביר את זה. סליחה? המשפט הבא מסביר את זה. לפני המשפט הבא, שאני לא זוכר, בלה, את נדרשת על ידי להגיד מה את זוכרת מאקדומס מנדל למויכלספורים בעניין הזה. את לא חייבת, זה לא בחינה. רגע, אני מנסה להיזכר. אני זוכרת שהסוף, בסוף של האקדומה, בפרק החמישי, כן, הוא מתאר את היופי של הטבע, של הירח, של ה... נכון? על זה אתה מתכוון? בדיוק, אבל איך הוא מתחיל את הפרק הזה? הוא אומר, עמי חוש הזהוביך, מחלה כזאת יש לי. נכון. שכל פעם שאני רואה עץ יפה, כן? אילן יפה, כן? ואת הטבע. למה מחלה? כי אצל יהודים, הטבע איננו דבר שצריך להתעכב עליו. ויש כאן גרדה מהדהד את הגישה המסורתית אל הטבע. וטוב מאוד נזכר, אבל ההתחלה... כן, אני גם זוכרת אבל עוד משהו, שדבר אחד כן מותר ליהודים, וזה ליהנות מהירח המלא, זה גם כן שם ב... כן, אבל לברך על אילן נאה וברכת הלבנה, זה כן. אבל חוץ מזה, להסתכל סתם הפרחים וכו'. זאת אומרת, יש אצל מנדלה, כבר אצל מנדלה, כן? ב-1906, כאשר בפעם הראשונה, הקדומס מנדלה למוכר ספרים פורסם כטקסט מלא, כן? יש כבר אותו מומנט בתוך המסורת היהודית שכן מדברת על הטבע ועל יופי הטבע. וגרדה צועד כאן צעד נוסף ואומר, הנה תראו, בתי הספר ביידיש, כן, מרחיבים את האהבה אל הטבע. ועכשיו בואי נראה בלה איך הוא מסביר את זה. אז זהו, אז הוא כותב, ווסטויגנים בלימלך אין פלד. מה מועילים לו פרחים בשדה? זה הזקנים חושבים. זה אומרים הזקנים האלה, שהם נולדו במאה ה-19, כן? וכנראה לא קראו את מנדל. חכה, עכשיו זה עוד יותר. ארהלדן ביימברנה דורפישר פויר? כן. הוא מתכוון להיות פועל עיקר בכפר? עכשיו תראו. בילד, כן. כן. אז כמובן שאלה מחשבות של הזקנים, אבל גדולתו של גרדה, שהוא היה על פי כל התעודות שלו עצמו, אוהב טבע אדיר, שכאשר החזון איש, כן, והוא היו הולכים לטבול בנהר, והחזון איש, כן, ככה גרדה מספר, היה מדבר דברי תורה, באולקניק, שם במקום הקיץ, גרדה היה אומר, מודה, שהוא לא שמע מה שחזון איש אומר, אלא הסתכל על הטבע ומת על היופי של הטבע וכו'. אז אדם כזה כמו גרדה, זה לא מחשבותיו. הוא שם את זה בפי הזקנים, שהם ילידי המאה ה-19, וזו גאוניותו כסופר. הוא מסוגל להפריד בין היחס שלו חיים גרדה לטבע, לבין איך שהאמת הנפשית של הדור של הזקנים רואה ומרגיש וחושב. הלאה. אוקיי, אולי מישהו אחר רוצה לקרוא? אני יכולה, כן. אבל... כן, אני תמיד שואל את דניאל, אני תמיד אשמח אם הוא ינסה, אבל הוא לא חייב. דניאל, מה אתה אומר?
לא היום. משפט קטן. לא עכשיו. לא, אני יכולה, אבל בלה מתרגם. יאללה, אנה, קדימה. אוקיי, קדימה, אנה, בבקשה. איפה אנחנו? אויף מורגן. שלמה, אתה יכול לסמן? רגע, הנה. כן. אויף מורגן, נכון? כן. אויף מורגן, אובנט, is Itzikel wieder gekommen und man hat ihm schon aufgenommen, wie heimischen abgetrotten an Art beim Ort beim Samar mitten ביי, רגע, אחרי ביי, איזה מילה? Same, mitten Oven. עד פה. 2-3 מילים, אויף מורגן אובנט. אויף מורגן אובנט. איך היית מתרגמת? מה זה מורגן? מורגן is מורגן. לא הבנתי. מורגן is מורגן, it's the day. מה זה מורגן? The day after, tomorrow. The day after. אויף מורגן אובנט, למחרת בערב. מורגן אובנט זה למחרת בערב. עכשיו הסיפור ממשיך. Evening, yes. כן, הסיפור עכשיו ממשיך להתגלגל. אחרי שראינו איך ניסו, כן, ללמד אותו לקרוא עברי, כן, בתוך הסידור, עובר גרדה מה קורה למחרת. אז אויף מורגן אובנט, למחרת בערב, כאשר מתחיל להיות קר עוד יותר, תמשיכי 2-3 מילים נוספות. Ist Itzik wieder gekommen? Is Itzik wieder gekommen? תנסי לתרגם. מה הפועל? gekommen sich. לא, gekommen זה רק חלק מהפועל. מה הפועל העזר? Is gekommen. למחרת בערב, is gekommen. בא, מי בא? wieder is gekommen איציק. מי שבא למחרת בערב, זה היה איציק. אותו ילד בא למחרת בערב, וכתוב is wieder gekommen. מה זה wieder? It's also wieder. כן, עוד פעם. עוד פעם, שוב בא איציק. זאת אומרת, הסיפור ממשיך שלמחרת בערב, איציק בא עוד פעם. תמשיכי. עוד כמה מילים ביידיש? Und man hat ihm schon aufgenommen. Und man hat ihm schon aufgenommen? Genommen wie chemischen. Und man hat ihm schon, und man hat ihm schon aufgenommen. תנסי לתרגם. Man hat ihm aufgenommen. And they hat ihm schon also schon aufgekommen, is also they came? aufgenommen. וקיבלו אותו, הזקנים כבר קיבלו אותו, כן? איציק בא בערב, והזקנים כבר קיבלו אותו, aufgenommen. עוד כמה מילים? הימישן, אני לא יודעת. הימישן, הימישן, קיבלו אותו,
וי כמו, וי כמו, נכון, כמו ההימיש. איך היית מתרגמת ההימיש? אני לא יודע מה זה. מי יכול לעזור? ההימישר? בן בית. הייט. כבן בית. הים זה בית. קיבלו הזקנים, קיבלו את איציק, שכבר הכירו אותו מאתמול, קיבלו אותו ויה הימישן, כמו בן בית, כן? כמו אחד שכבר מכירים אותו. הימישן בית? הים זה בית, אנה. אני יודע, הים זה בית, אבל זה... הים זה בית. ההימישר זה אחת בן בית, אחת מהבית, אחת שמכירים אותו. כן? רק רגע. השעה 7:26. 4 דקות. יש לנו עוד 4 דקות, עוד 2-3 מילים שקראת קודם. אבגטרוטן. לא כתוב אבגטרוטן. אובגטרוטן. מה זה אובגטרוטן? איזה פועל זה? הפועל הוא אופטרטן. מי יכול לעזור? אנה, מה זה אופטרטן? מי יכול לעזור? טרטן זה לצעוד, אבל... לא, טרטן זה לדרוך. לדרוך, כן. עכשיו, אופטרטן, ביידיש, יש לנו הקידומת אופ, כן? טרטן זה לדרוך. הקידומת אופ, אמרנו שזה לעשות פעולה בצורה החלטית ולגמור אותה. אופטרטן זה לפנות מקום. זה לדרוך אחורה כדי שיתפנה מקום. זה אופטרטן. אוקיי. ארגון קשה. אבל אופטרטן, טרטן לדרוך, אופ לעשות את זה בצורה החלטית עד גמירה, ושאתה דורך באופן החלטי, אתה מפנה מקום. איך אפשר להגיד תפנה לי מקום? טרט מיר אופ אן אורט. אוקיי. כן? לוקחים את הדריכה, את האופ כאילו זה עשייה אבסולוטית, ואחורה. גם האחורה נקרא. אוקיי. אני מנסה לראות אם יש ביידיש עוד פעלים עם הפרפיקס אופ. כן? יש. כן? אבל אופטרטן זה מקרה מיוחד. ארות אופגזוק דיסדרה. הוא גמר להגיד את הסדרה בפרשת השבוע. אופזום לעשייה פעולה עד הסוף. ברגע שאתה גומר משהו, אתה נסוג מהעשייה. כן? הפירוש שלי קצת לא רגיל, אבל האופ זה ברגע שאתה גומר באופן החלטי, אתה גם נסוג מכל עשייה דומה. ברגע שאתה נסוג מכל דריכה, כן? אתה כאילו מפנה מקום. זו האפשרות היחידה שיש לי כדי להסביר. כן? אוקיי. כן. אוקיי, זה... אז איך המילה? כן. אופגטרוט. רגע, עכשיו, רגע, עוד לא גמרנו עם הפועל. הגה זה פועל עזר, זה פרטיציפ מזמן עבר. אופגטרוטן, זאת אומרת, פנו מקום. פנו. מה המילים הבאות? Ort beim same mitten. רגע, רגע, זה מסובך, אז רק שתי המילים. אופגטרוטן אורט. האמת היא שהפועל עזר של זמן עבר צריך להיות הובן אופגטרוטן אורט. אבל מכיוון שקודם כבר היה פועל עזר של זמן עבר, אז חוסכים את הפועל עזר של זמן עבר, הובן אופגטרוט. הזקנים פנו מקום.
אופטרטן אורט, לפנות מקום. הזקנים, כן, שראו שהוא כבר בן בית ומכירים אותו, פנו לו מקום. איפה פנו מקום? עכשיו תמשיכי ביידיש. beim Sammelmitten beim Sammelmitten. הם פינו לו מקום beim אצל. Sammelmitten. ממש האמצע. פינו לו מקום אצל ממש האמצע. האמצע של מה? מה? אחרי מיטן אויבן. מיטן אויבן. פינו לו מקום בדיוק באמצע התנור. שהרי אתמול הוא כבר היה שם והתחמם, כן, ביניהם. עד פה. האם יש שאלה? או קומנטר לפני שאנחנו מסיימים? לא. דניאל, שלמה, לא, אין שאלה. כן, לי יש שאלה. כן. כיוון שהזכרת את העניין הזה של אופגטרוטן, כן. שזה אולי היה צריך להיות הובן, אני שואלת אם לא היה עדיף זיינן אופגטרוטן על פני הובן, כי לא. זה משהו פיזי. זוהי שאלה נהדרת משלה. מכיוון שקודם פועל העזר היה איז, נכון? כן. הרי בעבר יש שני פעלי עזר, זין, שכשעושים הטיה זה איז, ירבין, דוביס, תריז וכו'. כן. והפועל העזר שני זה הום. עכשיו, ברגע שהשתמשו בפועל עזר אחד, זין קודם, אז גם שהשני הוא הום, ואין לו אפשרות אחרת, לא משתמשים בו, כי ברגע שהשתמשו בפועל עזר, אז זה מובן מאליו שהפועל העזר שלא אומרים, יהיה הום. זה מה שאומרים טאסיט, לא מזכירים אותו. אוקיי. כן? ולסיכום אני רוצה להגיד, שאני חושב שגרדה בגלל היותו סופר דגול ומאוד מעניין, גורם לי להיעצר בכל משפט כדי לתאר מהי החשיבות של ספרות כמקור היסטורי, ואין מישהו טוב יותר מגרדה כדי להמחיש את זה. ככה שלמעשה אנחנו לא רק קוראים סיפור של גרדה, אנחנו עוסקים בתיאוריה ספרותית המנסה לבסס מדוע ספרות טובה באמת היא גם מקור היסטורי שאסור להתעלם ממנו. במיוחד כשיש לנו סיפור שעוסק בתהליך החילוניות, שהוא תהליך הדרגתי, ושמעט מאוד סופרים הצליחו לתאר אותם, כמו שגרדה עושה את זה בגלל כל מיני סיבות שהזכרנו קודם. אני מודה לכם מאוד, ואני מודה לכם על האפשרות שיש לי עוד פעם לקרוא את הסיפור, ולחדש אפילו אצלי בעניין הזה של חשיבות הספרות כמקור היסטורי. אז להתראות ביום. יחיאל, אני אתקשר אליך עכשיו, זה בסדר? עכשיו בגלל שביתי נמצאת ואנחנו הולכים לכל ארוחת ערב, אוקיי. אני יכול לבקש ממך לצלצל ב9? כן, אין בעיה. תעשי את זה ב9. כן, יופי, תודה. אז